חתימה בספר האורחים, רק נקדם את אורחנו כאן באולפן, את משה פייגלין, ראש תנועת זהות. מפלגת זהות. ורם בן ברק, לשעבר סגן ראש המוסד, מנכ"ל המשרד לענייני מודיעין. שלום גם לך, וננסה ביחד ככה, יחד עם פרופסור עוזי רבי, לנתח איפה זה עומד ולאן זה הולך. משה פייגלין, לדעתי אתמול התבטאת בנושא הזה? אתה חושש יותר מהנוכחים מעסקת הנשק הזאת האמריקאית-סעודית? יש לנו ניסיון מן העבר. קודם כל, כדאי שנבין את הסדרי גודל. מדובר בהזרמת נשק אמריקאי למדינה שהיא בכל זאת מדינה מוסלמית קיצונית מאוד, בסדר גודל של למעלה מ-100 שנות סיוע אמריקאי לישראל. שיש לה, כמו שאמר עוזי רבי, הרבה גבולות לנהל את הנשק הזה. כן, אלה סדרי גודל בלתי נתפסים. מחסן נשק מודרני אדיר בידי מדינה שמה שקרה למשל באיראן, שהייתה מאוד יציבה ומאוד פרו-מערבית, עלול גם לקרות שם. מה שקרה בסוריה יכול גם לקרות שם. אף אחד לא ערב לנו. דונלד טראמפ שרוצה לרצות את פועלי הייצור ויותר מהם את בעלי ההון, יכול להגיד לא ל-380, 450 בהמשך? השורה התחתונה היא שכולנו פה, אני חושב, יכולים להבין, ולא יהיה מי שאני חושב יחלוק על כך, היא שדונלד טראמפ נאמן להבטחתו לבוחר, אמריקה פרסט, אמריקה ראשונה, זה אינטרס קודם כל כלכלי, לפני כל אינטרס אחר של האמריקנים, ורק אחר כך באה ישראל, קודם כל האינטרס שלהם. הלוואי שבישראל יהיה ראש ממשלה שרואה את האינטרס של ישראל תחילה, כפי שהנשיא האמריקאי רואה את האינטרס האמריקאי תחילה. משה פייגלין, מה שלומך באופן כללי ביום הזה? אני מניח שבנובמבר עת נבחר הנשיא טראמפ היית יותר מבסוט. אני באופן אישי התרעתי בדיוק מפני התהליכים שאנחנו צופים בהם עכשיו, אז לא הייתי מופתע, אבל זה נכון שבמה שמכונה הימין הישראלי יש עכשיו אכזבה, ממי שחשב שהגיע המשיח. בסך הכל, והדברים שאני אומר עכשיו גם אמרתי לפני שהם הראו, כלומר צפיתי אותם, נתניהו הוריד את טראמפ מן העץ של העברת השגרירות. נתניהו הוריד, כי נתניהו הכחיש וגם הציג כל מיני סטנוגרמות כדי להוכיח שהוא... זה סוג של כסת"ח, סליחה על הביטוי. יולי אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, אמר את הדברים במפורש לפני שבועיים בגלי צה"ל, לפני ההכחשה, כשזה כבר היה כל כך פשוט לומר אותם, אז הוא אמר אותם. זה הגיע מאין ספור מקורות, גם בממשל האמריקאי, גם בפוקס ניוז ומכל ערב, וכפי שאמרתי, גם צפיתי אותם, נתניהו... אתה לא פותח בראש ממשלה שהאינטרס הישראלי נמצא לפניו, ואם אכן, למרות כל מה שאמר, היה איזה מסר שהעביר חכוי מעניין שגרות, הוא לא דאג לאינטרס הישראלי בעניין הזה? הוא דאג אולי לאינטרס הישראלי כפי שהוא מבין אותו, אבל בוא אומר לך מה אני רואה שהתחולל כאן, הוריד אותו מעניין השגרירות. טראמפ הבין שבעצם הנתיב הישן, הנתיב שבו צעדנו בטוחות או לא כל כך בטוחות עם אובמה, הוא הנתיב שבו צריך לצעוד, ועכשיו אנחנו בעצם מקבלים מצב של המשך מדיניות אובמה עם נשיא שאי אפשר להאשים אותו באנטישמיות, אי אפשר להאשים אותו בחוסר אהדה בסיסית לישראל, אין לו אופוזיציה שם כפי של הליכוד, אין אופוזיציה כאן, והשילוב של השניים, שני נשיאים כאלו שאין להם אופוזיציה משמאל במדינותיהם, אבל אינטרס ולחץ מאוד מאוד חזק לחבור אחד לשני לצורך הסדר מדיני, בוא נשמע רגע את הדברים. בוא נשמע את הדברים. כל אתגר יוצר הזדמנות, אומר הנשיא ריבלין. יש לכם הזדמנות נהדרת, יש תחושה טובה לשלום. היה לנו מספיק משפיכות הדמים וההרג. מה שעשינו מהלך סוף השבוע, אמרו שלא היה דבר כזה אף פעם בעבר. זה הייתה הצטרפות ביחד ולהיות בישראל, זה מיוחד מאוד עבורנו. אנחנו מצפים שיהיו לנו שיחות מעניינות. גם הפייגלין תוהה מה היו השיחות. אנחנו דוחפים לשלום ב100 השנים האחרונות. ואולי מישהו יביא לנו שלום, אומר הנשיא ריבלין. תודה רבה, אומרים הנשיאים לתקשורת. מר פייגלין, לדעתי זה הרגע שבו אתה צריך להיות עוד יותר מודאג. אני חושב שכולנו צריכים להיות מודאגים, כי אנחנו יודעים ששיחות כאלו... יש כאלה שחפצים בשלום פה, אתה יודע. כן, שמעתי את ציפי לבני, שבדיוק מהסיבות שאני מודאג היא מאוד שמחה. אנחנו יודעים שסבבי שיחות שכאלו בדרך כלל לא עלינו ולא על בנינו נגמרים במעגל דמים ולא במעגל שלום.
לכן באמת... אתה לא משאיר פתח להפתעה אולי? לא, הרי הפתרון היחיד שמונח על שולחן בסופו של דבר זה לא שום דבר אחר מלבד הפתרונות הקיימים של שתי מדינות וכו'. מלבד הפתרון שמפלגתי אגב מניחה על שולחן, פתרון המדינה האחת, שום גורם לא מניח שום פתרון אחר. מה היית מצפה? שיגיע הנשיא טראמפ ויגדיר את הרשות הפלסטינית באותו ציר של דאעש ושל חמאס ושל חיזבאללה? הנשיא טראמפ לפני חודשים אחדים בלבד אמר שפתרון שתי המדינות הוא לא הפתרון היחיד שעל הפרק, ולדעתי ראש ממשלה ישראלי שיש לו בתודעה פתרון אחר, פתרון מדינה אחת, יכול היה לנתב את כל התהליך לכיוון שסוף סוף החלת ריבונות מלאה על כל ארץ ישראל ופתרון אמיתי, פתרון צודק, פתרון של שלום אמיתי. מה שנקבל עכשיו זה אותה גברת בשינוי אדרת, אולי עצימות גבוהה יותר, לא עלינו. רם פייגלין חזרה אליך. להחלטת הקבינט מאתמול אין משמעות רבה, אז יפתחו עוד פתח בעוד מעבר וירחיבו אותו, זה יהיה לנוחיות כולם, גם המפקחים וגם העוברים. אני מבין שגם אותה בנייה בשטחי C, מדובר באיזה אישור רטרואקטיבי לבנייה הלא חוקית או שלא לפי אישור ישראל שבנו הפלסטינים. No big deal. No big deal הראשון הוא אכן no big deal, השני הוא עשוי להתפתח לביג דיל גדול מאוד, אבל החשש שלי הוא לא מהעניין הזה, כמו מעצם העובדה שלשני המנהיגים, גם לטראמפ וגם לנתניהו, יש בעיה עם לגיטימציה שהולכת ומתכרסמת בארצם. לא צריך לספר לך מה קורה כאן עם החקירות של נתניהו, ובוודאי לא מה קורה שם, עם תחילתן של חקירות של טראמפ ועם ציבור חזק מאוד שמאחוריהם. והלחצים הללו עשויים לדחוף את שני המנהיגים לאיזשהו מהלך היסטורי שישכיח את מה שמאחוריהם. אותי זה מאוד מדאיג, והלוואי והתוודא, והתברר שאכן הכל היה כלא היה. אף שעל, אף סנטימטר מהשטחים ששוחררו ב-67? אין פתרון אחר. לא, יש את פתרון הגושים שעליו מדובר. גם זה לא פתרון אחר, גם זה פתרון של חלוקת הארץ, והוא לא יעבוד. גם כשיצאנו מכל עזה, עדיין יש שם... ב-48 היה פתרון של חלוקת הארץ, וזה באופן זמני עבד. הפתרון הוא הפתרון שמניחה היום מפלגת זהות על השולחן של החברה הישראלית. אפשר לראות אותו ברשת, בכל דרך, מדינה אחת, לעם אחד, עם כל האפשרויות לערביי האזור, מי שרוצה להישאר, מי שרוצה ללכת, מי שרוצה להיות... וטראמפ לא יהיה שותף למתווה הזה, לא יהיה סלפי, פייגלין טראמפ. דוביק, אנחנו מקלים ראש במזרח. רק תרשה לי רגע לסיים. כשישראל תדע סוף סוף מה היא רוצה מעצמה, תכבד את עצמה, תישאר נאמנה לארצה, גם טראמפ יכבד זאת. משה פייגלין, תודה רבה שבאתם לאולפנינו.